אז לוב אליאב לקח אותם ואותנו, שלושה, היה לו פלג, כשהוא פרש ממפלגת העבודה באו איתו כמה אנשים, ביניהם הטיפלת, ויעקב ארנון ורות דיין, גרושתו של משה דיין, אבל לובה אמר לא יכול להיות בלי עדות המזרח ולא יכול להיות בלי ערבים. תמיד יהיו ערבים אגב בסיעה שלי. ואז הוא מצא שבפנתרים השחורים שעוד שיהיו מצב של גסיסה, וכל אחת מהמנהיגים חיפש מקום אחר בשביל, חלק הלכו למפא"י, חלק הלכו לקומוניסטים, חלק הלכו למפלגה, שכחתי איזה, anyhow, נשאר סעדיה מרציאנו בלתי משווק, אז לוב אליאב לקח אותו, הוא יהיה המרכיב המזרחי, והוא מצא ערבי מאוד נחמד, וליד צדיק חאג' יחיא מכפר טייבה, ומהחמישייה הזאת הוא רצה להרכיב רשימה לכנסת. והחלטנו שלפי הגודל באותו רגע, שהרשימה תתבסס על החמישייה הזאת, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, 1, 2, 3, 4, 5, עוד פעם 1, 2, 3, 4, 5, וכן הלאה. שהיו הרבה מנהיגים ברשימה הזאת, פחות מדי מונהגים. אז היה לוב אליאב מספר 1, מאיר פעיל מספר 2, אני מספר 3, סעדיה מרציאנו מספר 4, וליד צדיק מספר 5, וחוזר חלילה, מועמד שני של לוב אליאב, רות דיין, שישי רן כהן ממוקד, שמיני אמנון זכרוני מהסיעה שלי, וכן הלאה. מתי פלד, יעקב ארנון, איש מאוד חכם היה, וככה. ואחרי הרבה דיונים רגשניים ונרגשים, זוכר באיזשהו שלב, סעדיה מרציאנו קפץ בכיסאו, אתם מפלים את המזרחים, ורץ החוצה, לוב אליאב רץ אחריו. לוב אליאב היה מודע לעניין המזרחי יותר מכל אחד אחר. יכול להיות שיש לזה סיבה פסיכולוגית, ושהיה סיפור אמיתי, שאחרי מלחמת תש"ח, הוא היה ממונה מטעם לוי אשכול על יישוב חבל לכיש, שהיה שומם. והיה משלוח של עולים חדשים ממרוקו, שאלו אותם איפה אתם רוצים, זה אנחנו רוצים לירושלים. זה השם היחידי שהם ידעו בכלל. אז אמרו, בסדר, לקחים אתכם לירושלים, לקחו אותם לחבל לכיש השומם לחלוטין, ממזרח לבית גוברין, ואמרו, זה המקום, תרדו. אמרו, שממה, אמרת, לא, הבטיחו לנו לירושלים. ואז לוב אליאב נתן פקודה לנהג להרים את הארגז, המטען של המשאית, ופשוט שפכו אותם. זה היה סיפור ידוע, ולוב נשאר לו טראומה מהסיפור הזה. אז כשקמנו את המפלגה, היה לו רע חשוב לו שיהיו מזרחים. בהתחלה בכלל היה הרעיון שלו, צריך להיות כל הרשימה, מ-1 עד 100, אשכנזי, מזרחי, וכן הלאה, עד שהוצאנו לו את זה מהראש. אבל הסתדרנו איכשהו בחמישיות האלה, והתחלנו בתעמולת בחירות.
הייתה רשימה מרשימה, באמת מרשימה. ועשינו אספות בחירות בכל מקום, בערים הגדולות, במעברות, לא בעיירות, עיירות הפיתוח, כפרים ערבים, הכל.